כי חברים, היום אני אסביר לכם איך לעשות ערוץ משלכם, ובואו תירשמו לערוץ, אפילו תנו לייק בבקשה. בואו נגיע ל100 מנויים, זו המטרה, ואם נגיע ל50 מנויים יהיה לנו לייב, איזה כיף. מי רוצה לייב? שיגיד יש. כאילו אני לא שומע אותו בזה. אוקיי חברים, דבר ראשון, אתם לוחצים פה. אני כבר עשיתי אז הערוץ שלך. אני אסביר לכם לאט לאט. טוב, הטלפון שלי הזה שונן. ניהול סרטונים, כאילו בשידור חי, יצירה, העלאת הסרטון. אני יכול לעשות שידור חי וזה וזה וזה, אבל עדיין אני מספיק מנויים, אתם מבינים? טוב, בקיצור, ניהול סרטונים בשידור חי, יצירה, העלאת הסרטון, הייתי מעדיף, ופשוט, אני לדוגמה אקח שנייה סרטון. הנה, לא, רציתי לראות את המשתמש שלי, קיבלת. אוקיי, הוא מפורסם אז אני מסכים, תרשמו שם פה, אתם עושים ככה לפרסום עכשיו, לכולם תכונים בשידור חי, אבל זה לא לייב, תזמון. אוקיי, הכחול זה היום שהיום, תלחצו על היום הזה אם אתם רוצים ליצור מהר יותר. אוקיי, רגע אני אסביר לכם. אוקיי, אני לוחץ בשבילכם על פה, על 16 שור. תלחצו פה, תעשו שעה בדקה לפני, למשל. אוקיי, ואז אני מבטל כרחב, אתם יוצאים, עושים הבא, העלאת הסרטון וביי. אוקיי, זה הסרטון, מקווה שנתנו לייב וסאב. אוהב אתכם, ביי.